בעוד שלוש שעות יובא למנוחות בניו יורק הרב מנחם מנדל שניאורסון, הרבי מלובביץ', שהלך לעולמו לפנות בוקר, אבל ומבוכה בקרב חסידיו. אלפים עוברים בשעה זו על ארונו, רבים שרים ורוקדים וממענים להאמין שהוא אכן נפטר. הרבי מלובביץ' הלך לעולמו, וזה בפתח המהדורה שלנו הערב. אלפי חסידים התאספו ליד ביתו של הרבי מלובביץ' בברוקלין, לומר פרקי תהילים. בשעה זו עוברים על פני הגופה, בבית, פנימה, לקראונהאוץ שבברוקלין. יצא כתבנו אלימלך רם, הנה הדיווח שלו משם. ב-1:50 אחר חצות שעון ניו יורק, נפטר הרבי לאחר שבועות ארוכים של סבל, חוסר הכרה ומחובר למכונות החייאה. חסידיו העבירו את גופתו מיד אל ביתו שבקראונהאוץ, ברוקלין, ומאות התאספו בפתח הבית. בית הכנסת היה מלא ונערכו בו תפילות לעילוי נשמתו. אך גם היום מאות מחסידיו מאמינים כי הוא המלך המשיח, וכי קרוב היום שיקום לתחייה וינהיג את חסידיו אל הגאולה. לא, עכשיו זה השלב האחרון של ההתגלות, שהוא בא כבר ל-770. 770 זה, הרבי אמר, זה בגימטריה. זה אותו מספר של בית משיח, שהנה הרבי בא מבית משיח ומביא את כולנו לארץ, לבית המקדש השלישי. הוא לא מת, הוא חי. חי ויחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. אך ישנם גם אחרים המקבלים את הדין. הרבי מת, עתה יש לעשות לבחירת מנהיג חדש ולשיקומה של חסידות חב"ד, העומדת בפני סכנת פילוג ואיבוד מקומה ביהדות החרדית. זה היום והשעה הכי קשה בחיינו. זה יום שחור לחלוטין. זה אי אפשר לעכל מה שקרה, ואנו רק מצפים שסוף סוף משהו יהיה טוב, אבל בינתיים אנו לקויים באבל, ואם יש כאלו אנשים שלא יכולים לסבול את הכאב, אז אני חושב שזה דבר שזה מובן, אבל בכל זאת העיקר החסידים של הרבי מבינים שבשעה זו עלינו מוטלת האחריות לעשות מה שהוא רוצה מכולנו. זאת אומרת, למלא את שליחותו שהוא שלח אותנו לתוך העולם, ולעשות מהעולם המר והשחור הזה משהו יותר טוב. התנועה עומדת בפני פילוג. אין ספק כי אנשי סודו של הרבי, שהתקיימה ביניהם תחרות לעתים גלויה, לעתים אלימה, יאבקו על הבכורה. That's a chil al Hashem. No, that's not a chil al Hashem. Shut up, get out of here. So why aren't you celebrating it? Why aren't you dancing? Shut up! אין התגלות היום, אין תכלית הבריאה. אין שום תכלית בכל העולם הזה, אם אין היום כנס. בעוד כשלוש שעות יצא מכאן מסע הלוויה אל בית הקברות מונטיפיורי שבברוקלין. הרב יתאמן ליד קבר חותנו, הרבי מלובביץ' הקודם, הקבור שם. לרבי מלובביץ', לרב מנחם שניאורסון, אין יורשים, אין ילדים. הקדיש יאמר על ידי המלווים כולם. לא ינשאו גם הספדים. ההלוויה, לאחר טקס קצר, תתפזר. אך חסידות לובביץ' נמצאת במשבר, משבר שאת סופו אין לראות. אלימלך רם, ברוקלין. עכשיו לחב"ד כאן בארץ. אבל כבד ירד על כפר חב"ד עם היוודע דבר מותו של הרבי מלובביץ'. חסידים רבים התארגנו לצאת מיד לניו יורק להלוויה. בכפר חב"ד היה היום כתבנו חזי מחלב. כפר חב"ד, מקום הריכוז העיקרי של חסידי הרבי מלובביץ' ומטה הפעולה להפצת משנתו בארץ וברחבי העולם. מבחינת התושבים כאן, הבוקר קרה הבלתי יאמן. מותו של המלך המשיח הביא לתחושות של כאב ומבוכה בכפר חב"ד. זה דבר מאוד קשה ובלתי מובן, ופשוט בלתי אפשרי לקבל כזה דבר. זה אי אפשר. מה שאנחנו מאמינים שהוא יקום לתחייה ויתגלה קרוב ממש. מבית הכנסת המרכזי בכפר בוקעת במפתיע, יש לומר, שירה אדירה. החסידים שרים בדבקות כדרכם, אולי כדי לחזק את עצמם להגיע דבר הידיעה המרה. מה
משיח, הוא יבוא היום ויגאל את עם ישראל. לכן אתם שרים? כן, אנחנו שרים. אבל אתה יודע, ביהדות מצווים על אבן. הרבי לא, הרבי חי וקיים. הרבי לא נפטר, חי וקיים. הלוויה שלו תתקיים היום בניו יורק. שום לוויה, היום יהיה בית המקדש, יבנה בית המקדש. תנועת חב"ד הושתתה על דמותו הכריזמטית של הרבי מלובביץ'. מהי העתידה של האימפריה הדתית שהנהיג הרבי ב-43 השנים האחרונות? המשיך ותפרח. ומי ירש את מקומו של הרבי? אין יורשים. אין יורשים. במטה צעירי חב"ד התארגנו מיד לסדר טיסות למי שהשתתפו בהלווייתו של הרבי מלובביץ'. עשרות אלפים מטלפנים כדי לברר אם הידיעה על מותו אכן נכונה. אלפים מבקשים לטוס. ואכן, ספק אם בטרמינל של נמל התעופה בן גוריון זוכרים מראה כזה. צפיפות, זוחק וצעקות, העיקר להשיג את הכרטיס המיוחד. ברגעים כאלה נשלפים חישקה לדרכונים, אשרות היציאה והדולרים. יעלה כמה שיעלה, אומרים חסידיו של הרבי, ובלבד שנהיה בהלווייתו של גדול הדור. ואם לא בהלוויה, לפחות בשבעה. מנהל שלו אז בכפר חב"ד, האם עדיין יש אווירה זכוכה כזאת, כמו שאנחנו ראינו, של שמחה, של שתייה? קשה לומר שהאווירה זכוכה כאן. קודם כל, ערב טוב, אני נמצא בפתחו של בית מנחם, בית הכנסת על שם הרבי מלובביץ'. קשה לומר שהאווירה זכוכה כאן, בהחלט אווירה של אבל בכפר חב"ד. הייתי אומר אפילו שאנשים כאן המומים, למרות העובדה שעל פי כל אמת מידה הרפואית היום הזה היה צפוי שיגיע. סירבו להאמין שהיום הזה יגיע, פשוט ייחסו לרבי תכונות על אנושיות, והיו בטוחים כאן שלמשיח צדקנו כך לא יקרה. מילה שאנחנו ראינו שהמונים מצטופפים על הדלפקים בנמל התעופה, אני מבין שלקחו כל כלי תעבורה אפשרי כדי להגיע לניו יורק. האמת היא שהיה אווירון אחד, מטוס 747, ג'מבו, שנחקר על ידי אנשי חב"ד והטיס למעלה מ-400 איש בתוך המטוס הזה לניו יורק כדי להספיק להגיע להלוויה. אבל מכאן, מכפר חב"ד, יצאו בכל דרך אפשרית, כולל אגב אנשים שטסו ללונדון וטסו במטוס קונקורד שחוצה את האטלנטי בפחות זמן מכל אווירון אחר כדי להספיק ולהגיע בשעה שההלוויה יוצאת בניו יורק. מה אומרים בכפר? מצד אחד אנחנו שומעים מלך המשיח, הרבי לא מת בכלל. מצד שני שמענו מלך רם בניו יורק, התנועה עומד בפני פילוג. מה אתה שומע בכפר? בכפר כאן מדברים על העובדה שיש בעיה, יש בעיה קשה לחב"ד. דבר אחד, הייתי אומר, יש כאן קונצנזוס מקיר לקיר. גם אם יש למישהו יומרה לרשת את הרבי מלובביץ', בסדר גודל הזה אין מי שיחליף אותו. אין מי שירש את הרבי מלובביץ', כי באמת האיש היה אישיות יוצאת דופן, וזה גם לנו החילונים דבר שאנחנו בהחלט מכירים בו, אבל ברור לחלוטין שאדם שינסה או יתיימר לרשת את הרבי מלובביץ' לא יגיע לסדר גודל של האישיות הזו. מנשה רז בכפר חב"ד, ועכשיו קווים לדמותו. הרב מנחם מנדל שניאורסון נחשב לאחד מגדולי המנהיגים של היהדות בארצות הברית וברחבי העולם. הוא נולד באוקראינה, שם התחנך חינוך תורני, השכלה כללית רכש באוניברסיטת ברלין ובפוליטכניון בפריס. לארה״ב בא ב-1941 ולפני 43 שנים החל לכהן כראש חסידות חב"ד. הוא פיתח את רשת מוסדות חב"ד בכל מקום שבו נמצאו יהודים ובכלל זה בארצות המצוקה. לחצרו עלו ראשי מדינות לשמוע את עצתו בעניינים שונים, בית מדרשו היה פתוח לכל והפך למרכז רוחני ענק. קווים לדמותו, מסרטט ניצן חן, כתבנו. נצר לשושלת חסידית, השביעי באדמו"רי חב"ד, היה הרבי מלובביץ' בעיני חסידיו התגלמות השלמות, דמות הראויה למשיח. הוא הציב על מפת יהדות העולם תנועה רוחנית ובה 1,500 סניפים הפרוסים ב-30 מדינות. חב"ד יותר מכל קהילה חרדית אחרת הדגישה את השליחות המשיחית של התנועה החסידית. תמיד התעניין הרבי מלובביץ' בנעשה בעולם שמחוץ לחצרו בברוקלין. קץ המהפכה, הקרה, הגלסנוסט, התקרבותה של סין למערב, כל אלה הוזכרו בדרשותיו כאותות לפעמי משיח. יהודים על כל הזרמים והמחנות, לצד ראשי מדינות, המתינו בקראון הייטס שעות ארוכות בתור כדי לקבל דולר אחד בצירוף ברכה מן הרב מנחם מנדל שניאורסון. היהודי המפורסם ביותר בדורו, כתב עליו השבועון ניוזוויק, בגיליון שהוקדש כולו ליום הולדתו, ה-90 של הרבי. He is revered by his followers as father, guru, king, miracle worker, perhaps even messiah. נץ קיצוני היה לובביץ'ר. הוא התנגד לכל ויתור על ארץ ישראל, ואולם כף רגלו מעולם לא דרכה על אדמת הקודש. רק בבוא הגאולה עדה את הארץ, אמר לחסידיו.
בכפר חב"ד הוכן בעבורו העתק מדויק של ביתו בברוקלין. איסטרן פארק ווי, בית מספר 770, בגימטריה, בית המשיח. שנים הקפיד שלא להתערב בפוליטיקה בישראל, רק פעם חרג מדרכו, כשהורה להמוני חסידיו להצביע לאגודת ישראל ולחזק את הימין בבחירות 88. ברעיון אדיר הטלוויזיה הסביר הרבי מלובביץ' את מניעיו. אני אינני מסרב בפוליטיקה, ועד והוא ייקח, שאני מקווה שתקף מיד יהיה ראש הממשלה שום משיח צדקנו. אבל במשך הרגעים עד שיורי משיח, עדיין צורך שתהיה השיטה, השיטה שלו, שכל השטחים אפשר, אי אפשר לבטל, ולעשי זה. בדרכי שולם, כי דווקא על ידי זה יהיה שלום. הרבי מלובביץ' מעולם לא אמר במפורש שהוא מלך המשיח, אך גם לא הכחיש נמרצות. שקיבל את הנהגת חב"ד לפני 43 שנים, כתב במאמר החסידות הראשון שלו, הסתיימה תקופת הגלות, הדור שלנו הוא דור ראשון של גאולה. ב-92 הורה לחסידיו להתכונן לבואו של המשיח. הצהרה שנתנה את האות לתחילתה של קדחת המשיח. חיילי צבאות השם, כפי שצעירי חב"ד מכנים את עצמם, פתחו במסע פרסום נרחב למכור את המשיח. ההכתרה הרשמית נקבעה לכ"ז באדר, מועד ההתוועדות השנתית של מייסד השושלת החב"דית. לפני כשנה פרצו כ-10,000 חסידים בברוקלין בשירה אדירה. יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח. אלא שכבר אז החמיר מצב בריאותו של הרבי. פלג גופו התחתון היה משותק, הוא לא זז ולא דיבר. במבטו החודרני ראו חסידיו את הסכמתו של הרבי להכתירו למלך המשיח. חודשים אחר כך עוד היו חילוקי דעות עמוקים בין מצדדי המשיחיות לבין מתנגדיה בקהילת חב"ד. יריבו ההיסטורי, הרב שך, כינה את הלובביצ'ר, משיח שקר, כופר בעיקר, ממשיכו של שבתאי צבי. חיי הרבי, מלך המשיח. באולפן שלנו בתל אביב, הפרופסור שלמה זלמן הבלין, אנחנו מיד נדבר איתו. בינתיים על המסך כאן לפנינו, ביתו של הרבי מלובביץ' באיסטרן פארקווי 770 בברוקלין של ניו יורק. לכאן הובאה גופתו של הרבי שנפטר הבוקר במרכז הרפואי בית ישראל בניו יורק. ההלוויה עומדת לצאת בעוד כ-3 שעות, על פי המתוכנן. היא תעשה דרכה לבית הכנסת מונטיפיורי בקווינס, ששם תמון חותנו של הרבי מלובביץ'. הנה התמונה של אלפי החסידים אשר צרים ממש על מעונו של הרבי מלובביץ' שהלך לעולמו. פרופסור שלמה זלמן הבלין באולפנינו בתל אביב, איך אתה מסביר, פרופסור, את ממדי ההערצה הזאת ללובביץ'ר? ממדי הרצאה מובנים אליהם, האיש היה ראוי להרצאה העצומה הזאת, הוא היה בעל תכונות יוצאות מן הכלל, גדול מאוד בשטחים רבים, גם בלימוד תורה, גם בבקיאות עצומה, בחריפות ובהשכלה כללית, וגם בכושר מנהיגות יוצא מן הכלל. אתה שותף להערכה הזאת שצפוי עכשיו פילוג בתנועת חב"ד? קשה לדבר ממש על פילוג, כי בשביל פילוג צריך גם מנהיג מסוג אחר, או מישהו שירכז הנהגה אלטרנטיבית, וגם זה איננו נראה באופק. אמנם אותו ויכוח ממושך שמתנהל כבר זמן רב, גם בתוך תנועת חב"ד, בין הקבוצה היותר משיחית כפי שנקראת, ובין האחרים שהם פחות קיצונים בתחום הזה, הוויכוח הזה ודאי יימשך, אבל הוא גם כנראה ידעך קצת, לפי מה שאני מעריך. המוטיב המרכזי היה שהם היו בטוחים שהם מקיימים את רצונו של הרבי וציוויו, כיוון שהרבי ציווה לעשות את כל מה שאפשר כדי לקרב את הגאולה, להביא את המשיח, ואז הם ראו את עצמם חייבים לבצע את כל הפעולות האפשריות. איך אתה מסביר את זה? שאלה גדולה אם זה קיים עדיין. כן. איך אתה מסביר, פרופסור, שהוא לא מינה לעצמו, או האציל לפחות מישהו שיתפוס את מקומו? כנראה שזה היה מתוך האמונה החזקה בביאת הגאולה ממש בקרוב, שכך שאין צורך לדאוג לכך, ובדרך כלל בחסידות גם לא היה מקובל כך לדאוג ליורשים, בתנועה הזאת זה לא היה קיים אף פעם. ואיך אתה מתייחס לאמונה הזאת שהוא המשיח בעצם, שהוא לא מת?
מה הפירוש איך אני מתייחס? אם אתה שואל אם העובדה קיימת שאנשים חושבים כך, אנשים חושבים. אתה מאמין כך? וזה לא יחיד במינו, זה קרה גם בתקופות קודמות, גם אצל אישים אחרים, גם בתנועת חב"ד בעבר היו שחשבו בכיוון זה, ואפשר להסביר את זה גם במובן מסוים, אפשר לגלות הבנה לדבר כזה. אתה בעצמך כאיש אקדמיה מאמין בזה? אני לא חושב שאני נשאל על אמונותיי הפרטיות בעניין זה, כן? זה לא שהיה גם כאיש אקדמיה, אדם חושב לעצמו. שאלה אחרונה, פרופסור הבלין, האם יש משהו בתופעה המשיחית הזאת שמזכיר את השבתאות? הפירוש מזכיר. אני חושב בדרך כלל תמיד שמגזימים בעצם הכינוי הזה משיחי. זה חלק מאמונת ישראל, חלק מדגים על העיקרים. אפשר לומר שכל היהודים הם משיחיסטים במובן מסוים, אלא כשאתה מאמין יותר מדי לפעמים ב... אובייקט מסוים שהוא יהיה משיח, אז הוא מקבל איזה אופי מסוג שונה. לגבי עצם העניין, אולי כדאי להזכיר בעניין זה הערה שהערתי פעם בספר, ודווקא עליה הגיב פעם האדמור בשיחה ארוכה מאוד, שבדפוס היא נקראת שאלה בעניין הכי עיקרי. אני הערתי בזמנו על העובדה שאצל אביו של הרבי הקודם, בתחילת כהונתו, 10 שנים לא היה רבי בתנועת חב"ד. והרבי הסביר את זה על פי דרכו, על פי ענייני הקבלה וחסידות והלכה, שבעצם לא הייתה הפסקה ברציפות. אבל העובדה הייתה ש10 שנים לא היה אדמור וחבד. אתה לא רואה בזה שום דבר מסוכן, במה שמתחולל עכשיו מסביב. זה לא עניין מסוכן, החסידות איננה קשורה ברבי דווקא, מפני שחבד בעבר הייתה מאופיינת בשונה מרוב תנועות החסידות האחרות, שהם היו פחות קשורים ברבי. המוטו בתנועת חב"ד היה בדרך כלל שאדם צריך להיות אחראי לעצמו ולעשות את הכל במו ידיו ולהשיג את ההישגים בעצמו. הרבי יכול רק לכוון אותו ולהדריך אותו, שלא כמו בתנועות אחרות שהסתמכו הרבה יותר על הכוח המיסטי של הרבי וכדומה. פרופסור הבלין, תודה רבה לך שבאת לאולפנינו. עד כאן בפרשה הזאת, ועכשיו לנושא אחר.